למה לא מכניסים לבידוד גם את המשפחות של התלמידים? מה זה עוזר עכשיו הבידוד? יש מלא חולים עכשיו בארץ. כמה זה חמור המגפה הזאת? זה כבר הרבה יותר מסארס, כמה אנשים ימותו. אם רואים תיירים מדרום קוריאה בארץ, מה עושים? לא להתקרב. אנחנו עדיין מאפשרים לאנשים ממדינות שנגועות יותר או פחות בקורונה להגיע לכאן, גם בישראל כבר יש קורונה כנראה. ההנחיות של משרד הבריאות מדברות כרגע על מי שנמצא בקבוצת סיכון למגע כמי שנמצא בטווח של 2 מטרים למשך 15 דקות ויותר. זה אומר שאם את נמצאת כאן ויש אנשים שנמצאים בקצה השני של החדר או מעבר לכביש, אין לך מה לדאוג. זה לא עובר באוויר סתם ככה. אם עכשיו תבואי ותנהלי שיחת עומק עם מישהו, זה יכול להיות מסוכן. אם באמת יהיה מגע עם הפרשות כאלה ואחרות, אז גם אז אולי תדבקי, אבל זה באמת לא כזה פשוט. זה לא שאת עוברת ליד מישהו ואת תדבקי ממנו, זה לא ברמה הזאת. שאלה של שימי ששואל, למה לא מכניסים לבידוד גם את המשפחות של התלמידים? כרגע מוחלט במשרד הבריאות לא להורות על בידוד בית למשפחות. בני משפחה לא צריכים להיות בבידוד, אבל צריך לשים לב שיש הוראות ממש ממש מסודרות לגבי מה צריך להיות בזמן הזה שנמצאים בבידוד בית. אנחנו מדברים על זה שמי שנמצא בבידוד צריך להיות כמה שיותר בחדרו או במקום שהוא נפרד מאחרים. לשמור ממש ממש בצורה רצינית על היגיינה, אבל באמת שבני המשפחה האחרים לא צריכים להיות בבידוד, הם יכולים לצאת ולהיכנס. אנחנו עוברים לשאלה הבאה, מה זה עוזר עכשיו הבידוד? יש מלא חולים עכשיו בארץ. וזה נכון, התשובה היא עדיין כן. כלומר, יכול להיות שבמורד הדרך נגיע לנקודה שבה הבידוד כבר לא יהיה יעיל. הקורונה ממשיכה להתפשט בכל העולם. אנחנו חושבים על מה שקורה עכשיו גם באיטליה, גם באוסטרליה. זה קורה גם במקומות אחרים, וההכלה כנראה לא ממש עובדת. מביאים בחשבון שהנגיף נמצא כבר בארץ. כלומר, יכול להיות שיש אנשים שתיירים נגיד שהיו כאן, או אנשים שנדבקו אולי בכנסים בחול או באמצעים בדרכים אחרות, ואנחנו בכלל לא יודעים עליהם. עדיין לא מבטרים על הצעדים האלה של הבידוד, מכיוון שאם אנחנו מצליחים לדרג אפילו את הקטעים של ההדבקה, שלא תהיה בבת אחת, שאנשים יגיעו אפילו לבתי חולים בצורה מדורגת, זה גם יכול לעזור. חלק מהעניין שאנחנו לא יודעים הרבה מאוד דברים על קורונה, אנחנו גם לא יודעים לגמרי מה תקופת הדגירה. זה אומר שיכול להיות שהשבועיים האלה, שארגון הבריאות העולמי מדבר עליהם, הם לא באמת שבועיים, יש מצב שמדובר בקצת יותר, יש מצב שמדובר ב-20 יום, אולי אפילו יותר מזה, יש מקומות שבהם מדובר על 27 ימים. אנחנו לא באמת יודעים. אנחנו עוברים לשאלה של מיטל, כמה זה חמור המגפה הזאת? זה כבר הרבה יותר מסארס, כמה אנשים ימותו? זה קצת טריקי. הקורונה היא יותר מדבקת ממה שראינו בסארס, אבל היא לא יותר קטלנית ממנו. אם אנחנו מסתכלים על מספר אנשים שמתו עד עכשיו מהקורונה, יש יותר אנשים שמתו מהקורונה מאשר מהסארס. אבל יש יותר אנשים שמתו מהקורונה בדיוק מהסיבה הזאת. פשוט היא נפוצה הרבה יותר ברחבי העולם, אבל זה לא הווירוס הכי קטלני שראינו. הוא לא יותר מדבק, לדוגמה, מחצבת. חצבת הרבה יותר מדבקת מקורונה לצורך העניין. שי שואל, האם יש אנשים שנמצאים בקבוצות סיכון להיפגע מקורונה? והתשובה היא כן. אנשים שחולים במחלות כרוניות ואנשים מבוגרים, יש כאן את הנקודה המאוד מאוד מעניינת, שהיא שילדים ותינוקות כמעט ולא נפגעים מהקורונה בצורה משמעותית, וזה ממש מעניין. אנחנו לא יודעים לגמרי למה. יש יותר גברים שמסתבכים עם קורונה מאשר נשים, אבל זה נראה לי קצת יותר באנקדוטה. ראיתי שהייתה כאן שאלה של אורתה לגבי למה אנחנו מייפים את המציאות, זה מחדל של משרד הבריאות. תראו, אנחנו מתנהלים כאן כולנו, גם משרד הבריאות, גם רשויות בריאות בכל העולם, מאוד בזהירות, כי אנחנו לא באמת יודעים. משרד הבריאות נקט כאן בארץ הרבה מאוד צעדים שלא נקטו אותם באמת במקומות אחרים. אי אפשר להגיד שמשרד הבריאות לא פעל כאן. אנחנו לא מייפים את המציאות, אנחנו באמת מנסים להתכונן לרע ביותר ולקוות לטוב ביותר. ואני חושבת שאחד הדברים הכי חשובים שאנחנו כן יכולים לעשות, זה להיות אחראים. אנחנו צריכים לא להפיץ בוואטסאפ שלנו את הפייק ניוז שאנחנו מקבלים, לנהוג באחריות ולקוות באמת לטוב ביותר. להתראות.